בזמן המלחמה, תקשיב, תן מברק פה, תן מברק, תן שוודי, כל אחד ייתן משהו. בזמן המלחמה, זהו, יש. הם היו מנגנים, לא צחוק, בזמן המלחמה הם היו מנגנים, וסבתא שלי עם הסינור הייתה הולכת ומקבלת אוכל. הם נגנו בזמן המלחמה. היה בנהריה, היה בנהריה זוג זקנים, ניצולי שואה, קראנו להם זייצקזין. הם הלכו, זוג זקנים, הם הלכו ברחוב, היא ניגנה עם כינור, שהוא ניגן עם כינור, והוא אסף עם הכובע, זייצקזין ביידיש. אני אומר, אבל זה בזמן המלחמה, הוא היה מנגן בכינור, כי סבא שהיה סנדלר הרי, בפולין הוא היה סנדלר, ואחר כך הם ברחו, אז הם היו עוברים בכפרים, והוא מנגנים. פרטיזן, אתה רואה? עובדה טובה. טוב. הלו. שלום. Okay.